שלום, כאן עורך הדין מיכאל דקר ממשרד עורכי הדין כהן דקר פקס וברוש. היום רציתי לדבר בקצרה על קרן השתלמות ובעצם על השימוש בקרן הזו עבור מעסיקים ועבור עובדים, ורציתי פה להתמקד יותר בצד של המעסיק והשימוש בקרן השתלמות כדי לעודד עובדים להישאר במקום עבודתם לטווח הרחוק. קרן השתלמות זו בעצם סוג של קופה שאליה המעסיק מפריש 7.5% מהמשכורת של העובד, והעובד מפריש 2.5% ממשכורתו, והסכום הזה בעצם נחסך בתוך קרן ההשתלמות. ולאחר 3 שנים העובד יכול למשוך את הכספים האלה לצורכי השתלמות, כי הקרן נקראת קרן השתלמות, אבל לאחר 6 שנים העובד יכול למשוך את הכספים הללו לכל מטרה באשר היא. ומדובר בקופת חיסכון מאוד יפה, מאוד איכותית, שמושכים את הכספים האלה מבלי לשלם מיסים. וכל מי שחי במדינת ישראל ומנסה להתפרנס במדינת ישראל יודע טוב מאוד מה המשמעות של תשלום מיסים. וכל מי שמקבל תלוש משכורת יכול להסתכל על התלוש ולראות את כל ההורדות וההפרשות שיורדות לעובד, לשכיר, ממשכורתו, והוא יכול מאוד בקלות לראות את ההבדל בין הברוטו לנטו. ולכן אם קיים מוסד כזה וקיימת קופה כזו שאליה אפשר להפריש כספים ולחסוך ואז ממשוך אותם ללא מס, בהחלט, בהחלט מומלץ לעשות כן, ומומלץ למעסיקים להציע את זה לעובדים, אם מדובר בעובדים שהם רוצים להשאיר לטווח הרחוק, כי בוודאי שאותו עובד ירצה להמשיך לחסוך את כספיו כך. דבר נוסף שחשוב לציין הוא שעכשיו בתקופת הקורונה, בעצם ישנה אפשרות לעובדים בכלל למשוך מקופת ההשתלמות, מקרן ההשתלמות, כל חודש סכום של 7,500 ש"ח, שזה סכום מאוד משמעותי, והוא יכול למשוך את הסכום הזה ללא תשלום מיסים. אז בוודאי שגם זה מומלץ, אם יש צורך כעת בתזרים מזומנים נוסף, אז כדאי לדעת את זה. אני מקווה שהסרטון הזה והמידע ניתן בו היה מועיל, ואם יש לכם שאלות נוספות אתם מוזמנים לפנות אלינו ונשמח לענות.